מוקדש למאיה. בחלוף רגע האור של החלה, כשאהובך מצביע על סגבי הנשימה שבשתיקתך, את מלבישה עליו את שיבולי הלילה ומשדכת את פתגמי האל לנסיכותך. בעטיפת המשי של אור התהילה, כשנערך הורם את פולי אצבעותיו על קרם ליטופך, את מישירה עליו את נפשך האצילה וגורמת לו להתאהב בפרח בגרותך. ובסידור העולם והיפוכו, על גבי גלגל התעצומה, כשמלכך נוצץ מאושר על עצם היותך, את מראה לו את שורש אהבתך המדהימה וחולקת איתו את הברכה במחרוזת של שירך.